בחורה מכרמיאל שרוצה לקנות רק מאצלי, והיא רוצה לבוא לפה והיא לקוחה שלי. אז היא אומרת לי, בוקר טוב שבל, אתמול רציתי להתקשר ולהגיד שהבנות לא ממליצות לנסוע לדליה בגלל הקורונה. ולא הוא בא. יש הרבה יהודים שרצו לבוא ולא באו, והם לא מכירים אותי, ואז לא שולחים להודעה. כי גם הם ראו שדליה עיר אדומה. זה מתסכל, אין ספק. זה עשה לי, בעס לי את כל היום, בוא נגיד ככה. פחות אנשים באים, הסכמים חדשים אין, פחות מזמינים עבודות. אפילו את הפרחים העונתיים לא השקענו בגלל שלא נבזבז סתם מים, בגלל חבל. זה אפס הכנסות מול הרבה הוצאות. יש הרבה לילות לא ישן, כי בחור דרוזי, פתאום אתה רואה חוק הלאום, אמרנו בסדר. ומה בסדר? זה לא בסדר, אבל עברנו את זה ואנחנו הולכים להתמודד עם זה, אוקיי? ופתאום בא לך הקורונה, ואתה רואה שיש פה, מכניסים לך, את זה מכניסה לך הממשלה. יצאנו לרוד טריפ לערים ערביות האדומות כדי לנסות ולהבין איך הם מתמודדים עם המצב הכלכלי בסגר ואיך זה להיות מקוטלק כעיר אדומה בוהקת. אני בן 61, שפעם ראשונה שאני מרגיש את הרוע הזה בפנים, את ההתמרמרות. כמעט 60-70% ירידה בהכנסות. יש לנו קונדיטוריה ויש לנו אולם ויש לנו קייטרינג וזה. אבל הקטרינג והעולם זה אפס, פה אתה חי כמעט 60-70% על תיירות מבחוץ. אין אפס תיירות. היו אפשר למצוא משהו יותר הגיוני, משהו שיפגע פחות בעסקים. זה סגור, זה סגור. זה כבר להזכרה. סגר לפני חודשיים, שלוש. להזכרה, להזכרה. פה סגור. זה סגור ולונות. התקופה של החגים של היהודים, אנחנו מחכים לזה. זה חלק מהמחזור שלנו, כי זה העבודה, אמת, זה העבודה. בבוקר בדרך כלל יש הרבה אנשים באים לקפה ומאפה, טייק אווי, לוקחים לעבודה. הנה, כמעט ואין. כמה שמדברים בחדשות על העצמאים, תסלחי לה, על המגזר, של המגזר היהודי, רוב הזמן כאילו מדברים על המגזר הערבי, עד עכשיו לא שמעתי שדיברו את זה על זה בחדשות, לא דיברו כלום, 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 כלום. כאילו שאנחנו כלום, אז גם אנחנו עצמאים. לצערי, אנחנו עוד נראה את ההשלכות הקשות מאוד של משבר הקורונה, כמובן על כולם, אבל במיוחד גם בחברה הערבית, כי הפער החברתי-כלכלי היה קיים גם לפני. לפי ממדי העוני ודוחות העוני השנתיים שיוצאים, ממוצע של 45% מהעניים הם משפחות ערביות, כאשר החלק שלהם בחברה הוא 20%. הערים האדומות הן מהגבוהות בתחלואה בעולם, אמר גמזו, והתנצל בפני התושבים על השבתת החיים והכלכלה שלהם. אני מתנצל בפני העסקים. אני מתנצל. הקורונה מחייבת אותנו לפעמים לצעדים לא נעימים. כשאיש בעצם לא לקח אחריות על הסטיגמה הזו שמשפיעה על העצמאים בחברה הערבית, שמרגישים כאילו שהם כלום, נטושים בערים האדומות בוהקות כשהם שקופים ומופלים. בלי שיתוף פעולה בין האוכלוסייה לבין העירייה, מעולם אנחנו לא נצא מזה. אז תמיד הצענו לפחות שיהיה בכל עיר מיני גמזו. מה זה מיני גמזו? שכל עיר באמת יהיה מישהו אחראי על קורונה. אני מוכן להיות בעיר אדומה, אבל במטרה משותפת. אחרי שבוע ואחרי שבועיים ואחרי שלושה, עם הבדיקות שאנחנו עושים, יהפוך אותי למצב שאני נמצא בעיר ירוקה ולא נשאר בעיר אדומה. אנחנו צריכים להגביר את האכיפה. המשטרה, אם יודעת שיש חתונה, אז היא צריכה ללכת ולפזר את החתונה. אם יודעת שהולך להיות חתונה, להגיד לו, לפני שאתה עושה חתונה, אתה הולך לעשות עבירה. מה שעשו לדתיים ולערבים זה רצח אופי שלא נכון. בעלי העסקים בערים האדומות נאבקים כדי לשרוד כלכלית באדום הזה שנחת עליהם, כשאחד מהענפים שנפגעו אנושות בקורונה הוא ענף אולמות האירועים. בחלומות הכי שחורים לא חשבנו שיהיה שנה כזאת. וזה משפיע עליך נפשית כל המצב? בהחלט. אם אגיד לך לא, זה אני משקר. זה משפיע נפשית, זה משפיע אפילו בבית על היחס בין הילדים עצמם לביני, לבין האישה, זה מצב מלחיץ. את חיה ברמה מסוימת כל החיים שלך, פתאום אין כלום. זה פתח משפיע. אפילו שאנחנו מנסים לשחק אותה, שהכל בסדר והכל דופק ואנחנו נסתדר וזה, אבל תכלס בשטח רואים את התוצאות. לא יודע לאן נגיע, גם בתוך המשפחה.
בתחום של ענייני משפחה יש הרבה גירושים. בעצם שאתה נמצא בסגר בתוך הבית הרבה זמן, זה מוליד בעצם סכסוך משפחתי בין האישה לבין הגבר. זה לא פוגע רק בכיס, אלא גם נפשית. התלות של הכלכלה הערבית בכלכלה הישראלית בכלל תוביל להחמרת הפערים. העובדה שעסקים יותר קטנים נמצאים בחברה הערבית, שהם העסקים גם שנפגעו הכי הרבה בקורונה, גם תוביל להגדלת הפערים. ואם לא יהיו פתרונות עכשיו, אז יהיה קשה מאוד להקטין את הפערים האלה ולטפל בהם בטווח הקצר וגם בטווח הארוך. מפה אני שולח מסר לממשלה, אם לא תעמדו איתנו ותיתנו לנו פיצוי הולם, אנחנו פשוט קורסים. אדומות ומדממות, אלה הערים הסופר בוהקות שביקרנו בהם היום, שהתושבים יושבים בבתים, העסקים קורסים, ומי יודע מה יקרה הלאה? על כל השנים שאתה עשית משהו, אתה פשוט רצית לבנות משהו לדורות הבאים אחריך. הדורות שבאים אחריך רואים את הדוגמה של ממשלה שאתה במצוקה. היא נוטשת אותך. זה כמו אבא בבית, יש לו ילדים. ופתאום הוא מתנער מהם.